הבנות להזיז את האגן לימין ואז את האגן לשמאל ואז אתם תראו את הבנים נכנסים לעניינים ובאים לשאול מה זה של מי את? תגידי לי מותק תיזהר כי אין לי עותק מה זה? מאיפה את באת לי יוולי? אתה נראה לי מתבלבלי איך הוא בא וזורק לי שטויות הוא כזה משוגע הבנות שוב אומרות לו חיים מי אתה לא נרגע מה חיפשתי לי גבר אחד כזה כולו בקלאס ממי אתה מה זה לא מנומס תקשיב אתה לא תעשה לי קרקס יאללה ביי אל תעבר יותר מדי התייאשתי אז אולי לך טיפול עכשיו על מי שהיא אחרת יאללה ביי הצרותים נופלים עליי נו תגיד לי עד מתי אל תשלח לי הודעות אני חוסמת יאללה ביי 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 בנות להזיז את האגן לימין ואז את האגן לשמאל ואז אתם תראו את הבנים נכנסים לעניינים ובאים לשאול מה זה של מי את? תגידי לי מותק תיזהר כי אין לי עותק מה זה? מאיפה את באת לי יוולי? אתה נראה לי מתבלבלי לא מפסיק לנסות מספר לי שהוא מאוהב אם מישהו יוריד ביטחון אני זה שייתן לך את הגב את הכל כבר שמעתי את מי אתה בא לסובב ממי אתה לא כזה מאהב לא אני לא מחזיר עליך עוקב למה לא תחזירי? יאללה ביי אל תעבר יותר מדי התייאשתי אז אולי לך תיפול עכשיו על מי שהיא אחרת יאללה ביי